בן שמש ראשונה ליום חדש כבר מוכנה. היפרקול מגיש כלים חגיגיים בהנחות ענק, לדוגמה, מערכת פורצלן 67 חלקים, מערכת סכום 65 חלקים באיתור זהב, קומקום נירוסטה חשמלי וגם טוסטר משולשים. ויש לכם גם צ'ופרקול לפסח. קונים בהיפרקול ב-300 שקלים ומעלה ובוחרים צ'ופרקול אחד במחיר מדהים. לדוגמה, מערכת למטבח 12 חלקים או קברט פורצלן בסלסילת קש. חג שמח! בין שנות איכות ושירות.